שיעור על סליחות, תשע"ג. ביאור על הסליחות. אנחנו קוראים מהכתבים של הספר החדש שבעזרת השם צריך לצאת בקרוב על החגים. מאוד לא החלטנו על שם לספר, אבל אולי המועד האדם הוא משהו ביניהם. ביאור על הסליחות. כך מעיד רבי חיים ויטל בשאר הכוונות בהקדמה לדרושי ראש השנה. עניין הסליחות של בני ספרד באשמורת הבוקר ליל חודש אלול עד יום הכיפורים, העיד לי רבי יוסף סגיש ז"ל שורה למורי ז"ל שהיה אומר מילה במילה עם הציבור. עד כאן דבריו. נוסחי הסליחות שונים מעדה לעדה, וכולם מכוונים לדבר אחד ועיקרי, שהוא חידוש הברית עם הבורא יתברך, וכולם אמת. דהיינו, כאשר אדם רוצה לראות את המסגרת הכללית של הסליחות, ידע שזה חידוש הברית. מה זה חידוש הברית? נדבר בהמשך, ויש מאמר מיוחד על חידוש הברית על הסליחות, אבל זה הבסיס. וזה לא משנה מה הנוסח, כל הנוסחים מכוונים לדבר אחד. זה כמו שכל האוכלים מכוונים לסביעה או לבריאות האדם, כך גם כל הנוסחים מכוונים לדבר הזה. אנו מתייחסים לסליחות שנאמרו על ידי עדות המזרח, כפי שאומר הארי הקדוש, בסוגריים, למרות שהיה אשכנזי, אך יש להוסיף שהתחנך במצרים. אין להתעלם מכך שבעל הסולם והרבש אמרו סליחות על פי נוסח פולין, וכך היה נהוג בבית מדרשו של הרבש. לכאורה נראה כפה להדבר, שלא נהג בעל הסולם כפי הארי הקדוש. כי זו שאלה, אם הולך על פי דרך רבותיו, ובעצמו העיד שדרך רבותיו, דהיינו שרבו היה הארי הקדוש. היה לו עוד רב שאמר שלא יכול היה לומר מי הוא, שהצדיק נסתר. תודה. אבל אמרו שם נוסח פולין ולא אמר נוסח הארי, ולכן זה פלא בעיניי. אבל אני רוצה להוסיף פה עוד משהו, עוד ידיעה שחשוב שנדע אותה. כשבא בעל הסולם לישראל מפולין, הוא הוריד את הבגדים של פולין ולא הלך לפי מנהג רבותיו בפולין, ולבש לבוש ירושלמי. זה היה בתחילת הדרך שלו, אבל לאחר שראה שלא יכול להתחבר עם תלמידי המקובלים בירושלים בגלל עניינים כאלה ואחרים, חזר ללבוש של פולין. משמע שהלבוש לא היה דבר עיקרי לשמור דווקא על הלבוש של פולין, אלא מיד החליף את בגדיו. לא הייתה כזאת בעיה. יש אנשים שעדיין שומרים בעדיקות מאוד מאוד גדולה דווקא על הבגדים הקודמים. יש לזה איזשהו ערך, אבל הכל צריך להיות במסורה ועל דרך הישר. אני לא השכלתי בעניות דעתי לשאול את הרבה שאלה זו, מדוע לא נהג כפי בעל הסולם, כשלמדתי אצלו. יש לי תירוצים על העניין. אחיות והם פרי דמיוני בלבד, איני מעיז אפילו לעלותם על הכתב, שאני יודע, אני לא יודע אם הם נכונים או לא, לכן אני לא אומר אותם ולא כותב אותם, אבל אנחנו נבהר כפי האמור על פי עדות המזרח. אבל זה לא משנה כל כך, גם אם מישהו לא אומר בדיוק את המילים הללו, כדאי להבין את הרעיון, כי הרעיון הזה נכון לכל הנוסחים. וכך אנחנו מתחילים את הסליחות. בן אדם, מה לך נרדם? קום קירה בתחנונים, שפוך שיחה דראש סליחה מאדון האדונים, רחץ ותר ואל תאחר בטרם ימים פונים, ומהרה רוץ לעזרה לפני שוכן מעונים, מפשע וגם רשע ברח, ופחד מאסונים. אנא, שאל לשמך יהודי ישראל הנאמנים.
זה קטע מהסליחות, ואותו אנחנו רוצים לפרש לאט לאט. בן אדם, זה המושג שאותו אנחנו מבקשים לפרש בתחילה. המושג הזה, בן אדם, מורכב משתי מילים. בן ואדם. בן זה מלשון בן, שהוא עולם הניקודים, השבור בבחינת הוויה במילוי הין. בעולם הניקודים קרתה שבירת הכלים, ולכן המושג בן זה יציאה לחוץ, זה בר. היציאה לחוץ היא יציאה לחוץ מהקדושה. רק הבן, יש בן שבן שאתה עושה לו ברית, והבן שאתה עושה לו ברית יש לו תפקיד. העולם הזה, העולם הזה שנקרא בן, מבטא את עולם הקליפות. בעולם הזה שמורים הרצונות והניצוצים שאותם צריך להעלות לאט לאט כדי לתקנם. אז מה זה בן? זה אותו עולם ששם מצויים רצונות שצריך לתקן אותם. המקום שבו מתקנים רצונות אלו הוא עולם הצילות, שהוא הוויה במילוי אלפין ובגימטריה אדם. יוצא שהמושג בן אדם מורכב משני מילים ושתי עולמות. מעולם הצילות ועולם הנקודים. פירוש המושג בן אדם הוא ישות הבאה להעלות ניצוצין מעולם השבירה לעולם התיקון. על כן, זוהי הפנייה הראשונית מיד עם תחילת הסליחות. ההצהרה שאני ישות שבאה לתקן, מחייבת אותי לחפש עבודה ולא תענוג. לחפש את הנצרך ממני לעבודה המדוברת. על כן, שם זהו הראוי ביותר להביא את עצמנו לידי תיקון. יוצא שאנחנו מתחילים את הסליחות ולהגיד לבורא, הבורא, אני באתי לתקן, אני בן אדם. אדם מלשון אדמה לעליון. האדם פונה לעצמו מתוך ראיית גדלות העני האמיתי שלו, מתוך ההחשבה העצמית של הקשר שלו עם בורא עולם, מתוך הידיעה שבצלם אלוקים ברא אותו. אנחנו לא רוצים נכשלות ובחייה של נקבה. אנחנו רוצים פנייה של זכר גיבור. אני דומה לעליון, אני אדם, וזה מחייב אותי. על האדם לדעת שאחת הדרכים להתעורר ולהידמות לעליון היא על ידי שימוש בדמיון, על ידי שכנוע, שכנוע בלי יוד, על ידי שכנוע עצמי שהוא דומה לעליון. אומר אדמור מירוז'ין על הפסוק, קדושים תהיו כי קדוש אני. אם יאמר אדם לעצמו, קדוש אני, אז הרבה מעשים ומחשבות שאינם ראויים לא יעשו. דהיינו, עצם זה שהוא אומר לעצמו, רגע, אני קדוש. אז עצם ההחשבה הזאת שלו, היא כבר גורמת לו לשים את עצמו במצב יותר עליון. גם ראינו שכשאדם לוקח על עצמו תפקיד, או הוא אבא שצריך לתת דוגמה אישית, או שהוא רב, אז הרבה פעמים יש בין הרבנים שאומרים כבוד התורה. הוא לא רוצה את הכבוד בשבילו, אבל אם הוא לא מכבד את עצמו, הוא לא מכבד את התורה. זה אפשר שישמש כתירוץ, אבל יש בזה גם דבר אמיתי. מכיוון שאם אדם אומר לעצמו, אני אדם, איך אני עומד ככה מול הבורא יתברך? זה גורם לו להחשיב את עצמו, והחשבה הזאת היא נותנת לו אפשרות לתקן. מעצם כך, שאדם מדמה לעצמו שהוא קדוש, הוא יוצר התניה המכריחה את נפשו להביא עצמו למקום הקדושה הזו. אדם הרבה פועל עם התניות. אומר לו אדם, איזה בן אדם חכם. כולם חושבים אותו לחכם, לפעמים הוא מפחד אפילו לשאול שאלה. ואם הוא ישאל, היא חייבת להיות שאלה שאי אפשר לענות עליה. למה הוא יפחד לשאול שאלה? כי אולי הוא לא יודע. אבל אם הוא שאל, גם זה שצריך להשיב לו לא יכול לדעת. כי אחרת הוא לא כל כך חכם. איך הוא לא ידע? אנחנו רואים שההתניה החברתית גורמת לאדם להתנהג על פי אותה התניה.
כך יאמר אדם לעצמו, אם נבראתי בצלם, איני יכול להרשות לעצמי לעשות כל דבר. התדמית שאדם ייצור לעצמו, שנוצר בצלם אלוקים, תגביל אותו מלפעול דברים מסוימים. האדם יפעל לפי מה שהבורא רוצה להוציא ממנו. אומר הזוהר, אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. משמעות של אדם היא מחייבת. יש איש, גבר ואנוש. כן? מהעליון לתחתון. איש מדרגת נשמה, גבר מדרגת רוח, אנוש מדרגת נפש. אך השם אדם מיוחס ליהודי, מדרגת חיה שייכת למטרת הבריאה. ראוי שכל אחד מאיתנו יחשיב עצמו כאדם, ויותר מכך כבן אדם. למה יותר מכך? כי בזמן התיקון אתה עוד לא אדם. בזמן התיקון אתה בן אדם. כי מה זה בן אדם? ישות שבאה לעלות ניצוצין מעולם השבירה לעולם התיקון. או במילים הפשוטות, אני באתי לתקן. וזה הצורה הראשונה שבה אתה פונה, בן אדם. מה לך נרדם? אז עד כה הבנו רק את המושג בן אדם. מה לך נרדם? מה היא המציינת את עולם הצילות בבחינת הוויה ומילוי אלפין, כמו שאמרנו. המציאות האלוקית, המציאות האלוקית היא הנקראת הצילות. מלשון אצלו. אומר היא, מה לך נרדם? המה, בחינת המה, שהיא עולם הצילות, היא נרדמת אצלך. המילה נרדם בנויה מבית מילים, נר ודם. נר היא נשמת האדם. היא המציינת את האדם שבאדם. והיא נרדמת אצלך. דם הוא מלשון דממה. דם גימטריה 44. מייצג את האב והאם. שיחדם בגימטריה אדם. דהיינו, שיחדם בגימטריה אדם. לא אדם אלא אדם. נרדם הוא בחינת הנשמה נמצאת בדממה במדרגת הדומם, ללא תנועה וללא חיות. מה זה נרדם? מעורר הכתוב את האדם לראות שנשמתו היא בדממה במדרגת הדומם, ועל כן ראוי שיזיז עצמו ממדרגה זו כדי לבוא למקום הראוי בסליחות. לאחר בית הבחנות אלו, מצד אחד שאני רואה שאני בן אדם, דהיינו ישות שבאה לעלות ניצוצין לעולם הצילות, דהיינו לתקן, שזו היא מדרגה עצומה. ויחד עם זאת, מצד שני, מצבי הוא נמוך ביותר בבחינת נרדם, בבחינת מדרגת הדומם. על כן עליי לפעול כפי ההמשך. אז קודם כל אנחנו מייצבים את עצמנו. אתה בן אדם, מה זה בן אדם? באת לתקן. יש לך חשיבות גדולה. דע לך מה המצב שלך? נרדם. המה אצלך, הנשמה אצלך, היא בהרדמות. מה זה נרדם? הנשמה שלך היא ללא תנועה, היא במדרגת הדומם. אם ככה, כבר אנחנו רואים מה תהיה התנועה. ממצב הרדמות חוסר תנועה למצב של תיקון. אנחנו זוכרים מה צריך לתקן? מה צריך לתקן? את חידוש הברית. תראו בקצת מילים כמה המחבר הוסיף לנו. בן אדם, מה לך נרדם? קום. בן אדם, מה לך נרדם? קום. קום עם מדרגת גדלות. ישנם ג' מצבים לאדם כנגד עיבור, קטנות וגדלות. חומת הקבלה, עיבור, יניקה ומוחין. שם בהתאמה, שכיבה, ישיבה ועמידה. הלשון קום מורה על ציווי לאדם שבכל אחד מאיתנו לבוא למצב הגדלות שלו, ומשם, מתוך הגדלות, לקרוא אל אלוקיו. אדם לא קורא אל אלוקיו מתוך שכיבה.
או מתוך ישיבה בפינת העצלנים. אלא אדם צריך לקרוא לאלוקיו מתוך איזושהי גדלות נפש. מה רוצה לקרוא לאלוקיו? כדי לתקן, קרא. קריאה היא אל מקום רחוק, היא בנויה מבית אותיות השקר, קוף ורש. הקוף רגלה יורדות מוות אל מקום הקליפות. אותה מייצגת את האנוכיות, את קיום הקליפות. לקיום הקליפות יש גם יתרון, ואותן שומרות על הפרי עד שיגדל ויהיה ראוי להשיל ממנו את הקליפות. הרש מלשון רשע. אותה מייצגת את הגאווה. הרש גורמת לשכלול הקליפות, במקום לשכלל את הקדושה. הקליפה משתכללת בעיקר על ידי הגאווה. ולכן התיקון הראשון יהיה בביטול הגאווה, ביטול הרש. בית מידות אלו, האנוכיות והגאווה, הן המידות העיקריות עליהן צריך האדם להתגבר. שכל המידות האחרות תלויות בהן. כלומר, אין מידה שהיא מקולקלת מצד עצמה, אלא השימוש בכל המידות, בצורה של אנוכיות וגאווה, היא שהופכת אותן למידות רעות. כנגדן יש את מדרגת הקדושה של יראה ואהבה. היראה שהיא כנגד הגאווה היא התחלת הדרך. כפי הכתוב, ראשית חוכמה יראת השם. בלי הקדמת היראה אין קדושה שהיא מדרגת אהבה. בסוף המילה קרא, במקום רחוק ממך, נמצאת האלף. כי קרא למי קוראים? למי שרחוק. אלופו של עולם, זה האלף. אי אפשר לשמוע את האלף, היא רק נמצאת שם ולא מתנגנת. תפקידך להפוך אותה לפעילה ובעלת תנועה כדי שתייצר פעימה בנפשך. את אותה אלף, נסתרת. לכן קריאה היא למקום רחוק. אין קריאה אמיתית יכולה לבוא, אלא ממקום השפלות של האדם אל בורא עולם. כאשר אדם רואה את קטנותו מחד, ואת גדלות הבורא מנגד, ממצב זה יכולה לבוא קריאה. ללא מציאות של בית קצוות אלו, כמה אני קטן, לעומת גדלות הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לקרוא באמת. אנו קוראים, אנו אומרים, או כתוב, למה אנו אומרים? אומר דוד המלך, קרוב השם לכל קוראו. מהו התנאי, אומר הרבש, למי שקורא באמת? אם אדם קורא בשקר, עם עקוב והרש, הוא רק עושה כמו עורב. קרא קרא, קרא קרא, קר. מה זה קר? זה קליפה. רק עם האנוכיות והגאווה, אז השם לא קרוב אליו, וגם לא מתקרב. אלא למי שקורא אליו עם מידת האמת, מתוך שרואה את קטנותו לעומת גדלות הבורא, אז השם הופך להיות קרוב אליו, רק כיצד. והרי אמרנו שהוא רואה שהוא רחוק מהבורא. אך הוא רואה שהשם קרוב אליו. הוא רחוק מהבורא, אבל השם קרוב אליו. האדם רחוק מהבורא היות והוא פרט, הנתון למחשבה אנוכית וגרבתנית. אחורה הוא את גדלות הבורא ביותו משפיע וביותו קרוב אליו. וכל התפקיד הופך להיות שלו עצמו להתקרב אל הבורא. כי אם הבורא גם רחוק ממני, אז שגם הוא יתקרב קצת. אבל אם אני רחוק ממנו, אז אני צריך להתקרב, לא הוא. אין זו סתירה שצד אחד קרוב וצד שני רחוק. כפי האדם המסתכל עם משקפת על אדם העומד במרחק רב ממנו. ואותו אדם המסתכל אלא מביט במשקפת, רואה הוא כקטן מאוד. יוצא מכך, מהמשל הזה, שהרגשת המרחק תלויה בתכונה הנפשית של ראיית השיתוף בין השניים. כך שהשם יכול להיות קרוב, למרות שהאדם הוא רחוק.
והוא שנאמר קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. והאמת היא שהאדם רחוק. אבל אמרנו שהוא צריך לפעול מתוך הגדלות. כתוב קום קרא אל אלוקיך. אז יש להוסיף שהיות שהאדם רחוק, היא האמביציה הראשונית להשיב פנים אל הבורא יתברך, להתחיל לבקש ממנו התקרבות, לבקש הוראת דרך כדי להתקרב. איך צריך לקרוא? לא בגאווה מגיע לי, אלא בתחנונים. קום קרא בתחנונים. בתחנונים ולא מתוך גאווה, אלא מתוך שפלות רוח. מתוך יראת הרוממות. מתוך הידיעה הברורה שכל תפקיד האדם בעולם הוא להתחבר אל שלמות הבורא. ועל ידי כך לקבל את השפע האלוקי. והוא יהיה הביטוי לגילוי שמותיו יתברך בעולם. קטן מטבעו להתבטל בפני גדול. הפרט שהוא קטן אמור להתבטל לבחינת הכלל. ואם כך יעשה, אז ישיג יהודו. ככה אנו מתחילים את הסליחות, ועל האדם להתבונן היטב, מהו הביקוש בסליחות? מדוע יש לומר סליחות רבות כל כך? זמן רב כל כך? למה צריך להתכונן בסליחות? למה צריך להתכונן בסליחות? למה צריך להכין את הנפש בסליחות? על מה באה הסליחה? השאלה היא אחרי מה אתה רודף. סליחתו של האדם בא כדי ליצור סדר נפשי חדש. הנפש, כמו שראינו בעולם הנקודים, פנויה בסדר לא שלם מלכתחילה. מראש, זה בכוונה כך, כדי לתת מקום לנברא לתקן מצד עצמו ולהיות שותף בתיקון הבריאתי. בתיקון הבריאה. אולי אפילו לא פעם אנו רדופים אחרי הסדר הקיים בנפש, שהוא סדר שלא תורם לשלמות אליה אנו רוצים להגיע. ישנה שאיפה טבעית של האדם להגיע לשלמות, אך מצד שני, נפשו בנויה כך, שהיא שואפת לדברים הלא שלמים. עוד פעם, מצד אחד הוא שואף לשלמות, מצד אחד היא בנויה כך, שהיא שואפת לדברים הלא שלמים. סתירה זו שבתוך האדם מציבה אותו לא פעם בפני אנדרלמוסיה נפשית. ברגעי החסד היפים של חייו, הוא רוצה אותה שלמות האמורה. אך במרוצת חייו, רדוף הוא אחר הדברים הזמניים, המקומיים, הבלתי מספקים, אף אם האדם רוצה לצרוך אותם בשביל סיפוקו. רוצה בשביל הסיפוק, אבל הם לא מספקים. אבל אני צריך את זה, אני חייב להסתפק במשהו, שמשהו יגרום לי לסיפוק, והם לא גורמים לסיפוק. דומה האדם לחתול הרודף אחר זנבו במעגלים אינסופיים. רודף אחרי שום דבר, הוא ברור שלעולם לא יגיע אליו. המתמיע הוא, שגם כאשר אדם יודע זאת, קשה לו לוותר אחרי הרדיפה הזאת. לעתים אינו מרשה לעצמו אפילו לעצור ולערר בדבר, מתוך הדחקה. שאם יגיע למסקנות הנכונות, יצטרך לשנות חייו. וזאת קשה לו לעשות. מציאות אמירת הסליחות, אומרת לאדם, יהודי יקר, עצור. אל תרוץ לשום מקום. הסתכל מהי מטרתך האמיתית בחיים. סדר את ציפיותיך האמיתיות לחיים באופן אחר.
שאל את עצמך באופן הברור ביותר, ללא מסופנים, ללא התנאיות חברתיות, ללא מחויבות לשום אדם, אלא רק לאמת. האם אני רוצה להיות קרוב אל השם? האם אני רוצה להיות אדם יותר שלב, אוהב, אהוב על הבורא ועל הבריות? ברור שכל יהודי רוצה דברים אלו. אז מדוע ישנם כאלה רדופים אחר הדברים הזמנים, המקומיים? התשובה מאוד פשוטה היא. הנפש בנויה גם מהצד של עשיו. הצד העשוי כבר באדם. אך שימו לב, יהודים יקרים, השלמות של האדם היא שיש לו בחירה. אך עלייה וקוץ בה. אין אפשרות לתת לאדם בחירה מבלי האפשרות לטעות. ואין אפשרות לתת לאדם להיות שותף מבלי שיוכל לתקן את עצמו. ועל כן אי אפשר לתת לו להיות שותף כאשר הוא כבר שלם. על כן הבורא יתברך ברחמיו, ברא אותנו בלתי שלמים עם יכולת בחירה, כדי שנבחר באותה השלמות. נקודת השלמות היא פנימית, ונקודת חוסר השלמות היא חיצונית. שאיפתו של האדם לחיצוניות זה נקודה חשובה. נקודת השלמות היא פנימית, נקודת חוסר השלמות היא חיצונית. שאיפתו של האדם היא לחיצוניות, כי היא מורגשת מהר יותר וקרוב יותר. אך אל לו לאדם לטעות, הדבר שהוא רוצה באמת הוא הנקודה הפנימית, למרות ששאיפתו היא לנקודה החיצונית. יש להבדיל בין השאיפה המורגשת לבין המקום הרצוי בנפשו של האדם. אם האדם יעשה חשבון אמיתי, ואתה הוא הזמן לעשות זאת, יראה הוא שרצונו לשלמות, לאהבה, לקשר, לשייכות, לחסד, לידידות, לרעות, לרחמים, להכלת הזולת, לאהבת אשתו וילדיו, לאהבת כל עם ישראל, לאהבת השם. הם הדברים האמיתיים שהוא רוצה. כל מה שהוא רודף אחריו אמור להיות אמצעים למטרות נשגבות אלו. אתה בזמן הסליחות על האדם לחדש עד כמה שאפשר את ההרגש ואת ההתחייבות שלו למטרות הנשגבות בחייו. עליו להסיר את המסווה מעיניו המסתיר לו מטרות אלו. המסווה העיקרי הוא הרדיפה אחר המטרות הזמניות. ועל זה שופכים שיחה, שאת צורת השיחה ואיך מדברים עם הבורא, זה נדבר בעזרת השם מחר. עד כאן היום. שיעור מספר 2 ביאור על הסליחות. למדנו בשיעור הקודם, התחלנו את בן אדם, מה לך נרדם, קום קרא בתחנונים. בן אדם, למדנו שהמושג מורכב מבית מילים, בן ואדם. בן זה מלשון בן, עולם התיקון, סליחה, עולם הנקודים שנשבר. אדם זה עולם התיקון, עולם הצילות. וכל מה שעולם הצילות, השילוב של עולם הצילות ועולם הנקודים בא כדי לומר על האדם הנקרא בן אדם, שהיא ישות שבאה לעלות ניצוצין מעולם השבירה לעולם התיקון. מה לך נרדם? מה שמציינת את עולם הצילות היא הוויה במילוי אלפין, והלשון נרדם זה אומר שהמציאות הזאת של התיקון, של הרצון של האדם לתקן, נרדמת אצלו. ולכן אנחנו רוצים לעורר את האדם ולומר לו קום, היות וישנם ג' מצבים של האדם שנקרא יבורי, נקרא המוחין, כנגד ישיבה, שכיבה, ישיבה וקימה וגדלות. אנחנו מבקשים מהאדם לבוא למצב הגדלות שלו, ומשם, מתוך הגדלות, לקרוא אל אלוקיו. ולא מתוך רק נמיכות קומה. לחפש את הנקודות החזקות שלו, ואז מבקשים לקרוא אל אלוקיו. למדנו שהקריאה היא תמיד ממקום רחוק, והקריאה היא מבית אותיות שקר, קוף ורש, שהקוף היא נקודת האנוכיות ורש היא נקודת הגאווה, אבל בסופו של דבר רוצים להגיע לאלף שהיא אלופו של עולם.
קריאה אמיתית לא יכולה לבוא אלא ממקום שפלות של האדם. היות ואדם רחוק מהבורא, והוא רק פרט שנתון לתוך מחשבה אנוכית וגאוותנית, אבל הוא רואה את גדלות הבורא, לכן הוא רוצה להתקרב אליו, וקורא לו מרחוק כדי להתקרב לבורא. אם הוא לא רואה את נקודת שפלותו שהוא רחוק, לא יהיה לו טעם ורצון להתקרב אל הבורא. איך צריך לקרוא לבורא? ופה אנחנו מתחילים היום בתחנונים. בתחנונים ולא מתוך גאווה. אלא מתוך שפלות רוח, מתוך יראת הרוממות. מתוך הידיעה הברורה של שכל תפקיד האדם בעולם הוא להתחבר אל שלמות הבורא. ועל ידי כך לקבל את השפע האלוקי. והוא יהיה הביטוי לגילוי שמותיו יתברך בעולם. קטן מטבעו להתבטל בפני גדול. הפרט שהוא קטן אמור להתבטל מבחינת הכלל. אם כך יעשה, אז ישיג את יהודו. כך אנו מתחילים את הסליחות, ועל האדם להתבונן היטב מהו הביקוש בסליחות. מדוע יש לומר סליחות רבות כל כך? זמן רב כל כך? למה צריך להתכונן, למה צריך להתכונן בסליחות? למה צריך להכין את הנפש בסליחות? על מה באה הסליחה? אז ראינו את ההתחלה, בין אדם הלך נרדם, קום קררה בתחנונים, ואנחנו, אגב כך, רוצים לענות על כל השאלות הללו שהצגנו כאן. אחרי מה אתה עודף? סליחתו של האדם בא כדי לייצר סדר נפשי חדש. הנפש בנויה בסדר לא שלם מלכתחילה, כדי לתת מקום לנברא לתקן מצד עצמו ולהיות שותף בשלמות הבריאה. לא פעם אנו רדופים אחר הסדר הקיים בנפש, שהוא סדר של שלא תורם לשלמות אליה אנו רוצים להגיע. דיינו, הסדר קיים, קיים איזשהו סדר בנפש. אבל הסדר הוא סדר שהוא לא תורם לשלמות, אלא להפך, צריך לסדר מחדש. ישנה שאיפה טבעית של האדם להגיע לשלמות. כל אדם רוצה להגיע לשלמות. אך מצד שני, נפשו בנויה כך, שהיא שואפת לדברים הלא שלמים. הסתירה הזו שבתוך האדם מציבה אותו לא פעם בפני אנדרלמוסיה נפשית. ברגעי החסד היפים של חייו הוא רוצה את אותה שלמות האמורה, אך במרוצת חייו רדופו אחר הדברים הזמניים המקומיים הבלתי מספקים, אף אם האדם רוצה לצרוך אותם בשביל סיפוקו. דיינו, אדם נמצא באיזושהי אנדרלמוסיה, הוא רוצה לצרוך את הדברים בשביל הסיפוק האישי. מצד שני, יש לו גם שאיפה לשלמות. ושתי הבחינות האלה בתוכו מתערבבות. דומה אדם לחתול הרדוף, אחר זנבו במעגלים אינסופיים, עודף אחרי שום דבר, וברור שלעולם לא יגיע אליו. אז שוב, דומה אדם לחתול הרודף אחר זנבו במעגלים אינסופיים, רודף אחרי שום דבר וברור שלעולם לא יגיע אליו. המתמיע הוא שגם כאשר אדם יודע זאת, קשה לו לוותר אחר הרדיפה הזו. לעתים אינו מרשה לעצמו אפילו לעצור ולערער בדבר, מתוך הדחקה שאם יגיע למסקנות הנכונות יצטרך לשנות את חייו. וזאת קשה לו לעשות. מציאות
אמירת הסליחות אומרת לאדם, יהודי יקר, עצור. אל תרוץ לשום מקום. הסתכל מהי מטרתך האמיתית בחיים. סדר את ציפיותיך האמיתיות לחיים באופן אחר. שאל עצמך באופן הברור ביותר, ללא משוא פנים, ללא התניות חברתיות, ללא מחויבות לשום אדם, אלא רק לאמת. האם אני רוצה להיות קרוב אל השם? האם אני רוצה להיות אדם יותר שלב, אוהב, אהוב על הבורא ועל הבריות? ברור שכל יהודי רוצה דברים אלו. אז מדוע ישנם כאלה הרדופים אחר הדברים הזמניים, המקומיים? התשובה מאוד פשוטה היא, הנפש בנויה גם מהצד של עשיו, הצד העשוי כבר באדם. שימו לב יהודים יקרים, השלמות של האדם היא שיש לו בחירה. אך עלייה וקוץ בה. אין אפשרות לתת לאדם בחירה מבלי האפשרות לטעות, ואין אפשרות לאדם להיות שותף מבלי שיוכל לתקן את עצמו, שיוכל הוא לתקן את עצמו. ועל כן, אי אפשר לתת לו להיות שותף כאשר הוא כבר שלם. על כן, בלי וב, על כן, הבורא יתברך ברחמיו, ברא אותנו בלתי שלמים עם יכולת בחירה כדי שנבחר באותה השלמות. נקודת השלמות היא פנימית. נקודת חוסר השלמות היא חיצונית. שאיפתו של האדם היא לחיצוניות. שאיפתו הרגילה של האדם. כי היא מורגשת מהר יותר וקרוב יותר. אכל לו לאדם לטעות. הדבר שהוא רוצה באמת הוא הנקודה הפנימית, למרות ששאיפתו היא לנקודה החיצונית. ששאיפתו המורגשת היא לנקודה החיצונית. יש להבדיל בין השאיפה המורגשת לבין המקום הרצוי בנפש האדם. אם האדם יעשה חשבון אמיתי, ואתה הוא הזמן לעשות זאת, יראה הוא שרצונו לשלמות, לאהבה, לקשר, לשייכות, לחסד, לידידות, לרעות, לרחמים, להכלת הזולת, לאהבת אשתו וילדיו, לאהבת כל עם ישראל, לאהבת השם. הם הדברים האמיתיים שהוא רוצה. וכל מה שהוא רודף, אחריו אמור להיות אמצעים למטרות נשגבות אלו. אתה בזמן הסליחות על האדם לחדש עוד כמה שאפשר את ההרגש ואת ההתחייבות שלו למטרות הנשגבות בחייו. עליו להסיר את המסווה מעיניו, המסתיר לו מטרות אלו. המסווה העיקרי הוא הרדיפה אחר המטרות הזמניות והמקומיות. שפוך שיחה. זה המילים הבאות שיש לנו בסידור, באמירת הסליחות. השיח בנפש האדם הוא הנקודה המבדילה אותו מבעלי החיים. יכולת האדם לשוחח היא יכולתו לשתף במחשבות המניעות את הנפש. על כן האדם המשוחח ומנסה להגיע לנקודה הנפשית על ידי שיחה הוא האדם הנעלה. השיחה עם הבורא יתברך, דהיינו התפילה, יוד חסר, היא שפיכת השיחה לפני בורא עולם. שפיכת הלב לפני בורא עולם. היא המלל היוצא מאדם כביטוי חיצוני למחשבותיו, מאווייו ואירוריו. אמנם ניתן לומר דברים שונים מהמחשבה, אך על האדם לכוון את דיבוריו למה שרוצה הוא להרגיש, ולא רק למה שמרגיש כרגע. היות והתפילה, עשר יוד, היות והתפילה היא גם כוונת הלב. דיינו לכוון את הלב למקום הראוי והנכון.
ועל כן אומר לנו הפייטן שפוך שיחה. ומהי השפיכה? יאום כדליבה ללא עצירה, אלא מתוך פתיחת הלב והגמשתו, על ידי כך שינוי האמיתי הנצרח כל כך בחודש זה, שבא לתקן עיוות של שנה שלמה. לב קשוח שלא בא בשפיכה אלא בלעיסה איטית אינו יכול לחוש את עוצמת הרגש, אז הופך רגש האדם להיות קשה כמקל ללא לב של חסיד, לב שמתרגש וכואב על המרחק מהשם. אומר הרבי מקוצק שכאשר שוברים מקל נהיים שני מקלות, דהיינו כאשר שוברים לב קשה הופכים להיות שני רצונות שהם קשים, אך אם הלב רך אפשר להזיזו למקום הראוי, ובתנאי שיבנה השתוקקות לדבר האמיתי והנכון, והוא כמים חיים ישפך להשתוקקות האמיתית, להשתוקקות האמיתית של החיים שהיא הדבקות בהשם. דרוש סליחה. מוזרה היא האמירה דרוש. האם אפשר לדרוש מהשם? האם לא היה ראוי יותר לומר בקש סליחה? אלא הדרישה באה לומר שנצרח הדבר עד כדי שטוב לי מותי מחיי אם לא יקבל הבורא יתברך את סליחתי. מהי הסליחה? מבקש האדם מבורו פסיק שיסלח לו על כך שפגם בקשר, על כך שהיה רחוק, על כך שלא פעל ולא הרגיש את המקום המשותף בינו לבין בורו. חייב האדם להביע חרטה עמוקה על המרחק שהוא יצר מהבורא. מדוע צריך את סליחת הבורא? האם לא די שהאדם יתקרב? קשר בנוי משניים. האדם צריך לדעת שיש הסכמה מהבורא שהוא מוכן עדיין לקשר. בהיות האדם פועל לרחוק מהבורא, גם הבורא מתרחק ממנו. אם נרצה להעמיק יותר, נאמר שמשנה האדם את תפיסת הבורא שבו, שבהיותו הוא עצמו רחוק מסתכל על הבורא בטעות כאילו גם הבורא רחוק ממנו. בקשת הסליחה מהווה את השינוי התפיסתי של הבורא יתברך בתוך האדם, כך שיכול לראות שהבורא יתברך קרוב. כיצד יכול אדם לדעת שהוא רואה שהבורא קרוב? כאשר הוא חש את מציאותו של הבורא יתברך כנמצא איתו, מסתכל עליו, דורש בשלומו. או אז לא יוכל האדם מרוב בושתו ויראת הרוממות שיחוש, לא ככה, לא יוכל האדם מרוב בושתו ויראת הרוממות שיחוש לפגום בקשר בינו לבין בורו. מבחינה נפשית הרחיק האדם את הבורא ממנו, דהיינו את התפיסה שהבורא קרוב אליו, ורואה וחש ונמצא בכל רגע ורגע מחייו כדי לייצר לגיטימציה או שקט נפשי, פסיק, או שקט נפשי, פסיק, כדי שיוכל הוא עצמו להתרחק. אתה בדרישת הסליחה מבקש הוא לשנות את המצב מבית הכיוונים. זאת אומרת, שהאדם מייצר מציאות כזאת שהוא אומר, אני מעדיף שהבורא יהיה רחוק. כי אם הוא קרוב והוא כזה גדול, אז אני לא יכול להרשות לעצמי להיות כל כך רחוק. אבל אם אני מרגיש עכשיו שאני מבקש מהבורא להיות קרוב, זאת אומרת שאני מבקש מעצמי גם להתקרב. זה מכריח אותי להתקרב. מתניה שואל, אם שפוך שיחה, זה עניין של הגמשת הלב, מה שייך שיחה ללב? הרי שיחה זה בפה. אבל הפה הוא השליח של הנפש הפנימית של האדם. עם הפה אנחנו מוצאים מהכוח אל הפועל. ההוצאה מהכוח אל הפועל היא מעוררת את האדם מצד עצמה. ולכן הדיבור שהוצאה מהכוח אל הפועל יוצר רושם אצל האדם. לכן השיחה בפה והוצאתו בפה ממש בשפתיים נותנת לאדם איזשהו הרגש בתוכו. ממי מבקשים? מאדון האדונים. אין אדון אחר מאשר הבורא יתברך.
אומר האדם, וכל האדונים שחשתי שהיו לי במציאות, שם הרצונות הזמניים אינם, שם הרצונות הזמניים אינם כי הם עבדי השם יתברך. מה לי להתקשר לעבדים, כאשר הבורא יתברך, אדון האדונים, מאפשר לי להיות קרוב אליו, קשור אליו. עם סימן קריאה, לא רק סימן שאלה, כי זה... מאדיר אני את תפיסת הבורא בעיניי, שתי יהודים בעיניי, והרי כל רצון גדול מבטל רצון קטן הנמצא בסביבתו. על כן מבקש את הנפש לומר, רואה אני את הבורא כאדון כל האדונים ואין עוד מלבדו, וממנו מבקש אני סליחה. רחץ ותהר, רחיצה היא ניקוי כל הלכלוך שעל האדם. הלכלוך הוא בחינת הרצון על מנת לקבל, פסיק, שמלכלך את נפש האדם. המים החיים הם הרוחצים את הנפש מכל הכזב שנדבק כהשתוקקויות בלתי רצויות לנפש. השתוקקויות אלו אומנם מורגשות כחזקות, אך הן פרי הדמיון הקלוקל שתפקידו היה לייצר קרבה לבורא, לייצר קדושה, ולא חס ושלום, תומה והתרחקות. טהרה היא המביאה את האדם ליראה, היא ביטול האגו. טהרה היא התנאי המוכרח לפני שבאים לקדושה. הקדושה היא בחינת האהבה השלמה, שמחייבת היא את מדרגת היראה המוקדמת לה. על כן מבקש הפייטן לעורר בנפש האדם את רצון הטהרה שלו, פסיק המוקדם לכל קדושה שמבקש ולהשיג עם הבורא יתברך. ואל תאחר, רבי טרפון אומר, לא צריך את זה ב-15, בסדר. רבי טרפון אומר, היום קצר במלאכה מרובה והפועלים הצלים והשכר הרבה ובעל הבית דוחק. כך כתוב באבות ב' ט"ו. הדחיינות שבאדם גורמת לו לבקש לפעול את הדברים מאוחר יותר. חוסר יכולתו של האדם להזיז עצמו ממקומו גורמת לו להרחיק את זמן ההגיעה. מעוררת בנו המשנה את הצורך להפנמה, פסיק, שלא נכון לדחות את הדברים. ונכון הוא לקצר את הזמן שבין השכל אל הרגש. כאשר אדם מבין משהו עליו להשיבו אל ליבו, שזוהי תכלית הידיעה. מה מפריע לאדם לעשות המעבר המהיר מהשכל אל הלב? העצלות. ואין אני אומר חוסר החשק, היות וכאשר יש חשק, ודאי שאדם פועל את הדבר מתוך רצונו להשיג את התענוג. העצלות נבחנת כאשר אין חשק, ובכל זאת צריך לעשות. אזי אותו אדם שפועל למרות חוסר החשק, פסיק, הוא הנקרא חרוץ. האדם העצל אינו יכול להשיג את אור החוכמה, שהוא אור הקדושה. אין היציאה מהעצלות עצם בפני עצמו, אלא היא אמצעי למטרה. ולא כפי שהעולם חושבים, פסיק, כדי להיות יותר חרוץ, ולא כפי שהעולם חושבים שהיציאה מהעצלות היא כדי להיות יותר חרוץ, אלא מטרת היציאה היא קבלת אור חוכמה, שהוא אור הקדושה, אור האהבה. הוא שאמר חכם באדם, לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. ולא אמר ויהיה חרוץ, אלא וחכם. והוא שהעצלות אינה נותנת לאדם להשתוקק לדבר האמיתי, היות ואין חשק אליו. החריצות באה ממדרגת הבינה, מיכולת החסד שבאדם, שהיא התגברות על מידת המלכות שבו, שהיא מידת העצלות. למרות שהעצלות מביאה לעצבות, קשה לאדם להתגבר על העצלות, ועל כן מזרז אותו הפייטן, ומהרה רוץ לעזרה. בטרם ימים פונים, יום הוא מבחינת גילוי,
חודש אלול הוא זמן של גילוי, של אורות מסוגלים המשפיעים על נפש האדם לעשות את תנועת הסליחה האמיתית, כדי להביאו לצורה חדשה של קשר עם הבורא וקשר אמיתי. ראוי שאדם יקבל את מתנת הבורא יתברך של הזמן המסוגל, ולא יניחה בצד וימתין מפת עצלותו לזמנים טובים יותר. כי זהו הזמן המסוגל, ועכשיו הוא הזמן לעשות את התנועה הנפשית של הסליחה בנפש האדם. אל תאמר, כפי שאומרת המשנה, אל תאמר לי כשפנה ישנה, שמה לא תיפנה. ומהרה רוצה עזרה. אדם צריך לראות שהוא זקוק לעזרת הבורא. כפי הכתוב בקידושין, אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לו. לעניין העזרה בית היבטים. היבט א' מצד עבודת האדם, כדי שלא יחוש גאווה, פסיק כאשר משיג דבר מה, בבחינת לי יאורי ואני עשיתיני. דף למד עמוד ב'. והיבט הבית הוא שיש להבין, יש עוד פעם כוח גם פה. היות ואת הרצון לקבל הנבחן ליצר הרע שבאדם, נתן הבורא יתברך. והצורה שבעל מנת להשפיע שהיא התיקון הנצרך ליצר הרע, צריכה להירקם על ידי הנברא. והיות ואין כוח הנברא גדול ככוח הבורא, על כן תמיד יצטרכו את עזרת הבורא. בקשת עזרה יכולה להתאפס כאנוכיות ועצלות לכאורה, שהבורא צריך לעשות את העבודה עבורנו. אכן הדבר כך, בקשת העזרה אינה באה מתוך עצלות, אלא מתוך השתוקקות אמיתית לדבקות בבורא, ומתוך הבנה של גדלות הבורא לעומת קטנותנו אנו. עד לפה נקרא היום, אנחנו חייבים לראות, לכאורה אדם שואל את עצמו, לשם מה אני צריך לדעת את כל הידיעות הארוכות הללו? הרי ממילא אני לא אזכור את כל זה כשאני אומר את הדברים. אכן הדבר נכון. כשאדם מתעסק במושגים הללו, יודע אותם יותר ויותר, אז זה מפיח בנפש האדם מעין ידיעה שנבזקת במוחו בעת שהוא אומר את הדברים. גם אם הוא לא מודע באופן ישיר לכל הדברים, כאשר הוא לומד את הדברים יותר ויותר, יש לו מטען נפשי גדול שכל מושג בנפש מיד מורגש כדבר חזק בנפשו, והוא בהחלט רואה את הדברים אחרת. אפילו סתם המושג בן אדם שלמדנו יכול להיאמר בצורה אחרת לגמרי אצלנו, שכאשר הגדרנו באופן קצר אבל גם בצורה מאוד ברורה. לכן כאשר אנחנו רואים את המושג בן אדם שישות הבא להעלות ניצוצין מעולם השבירה לעולם התיקון, ושתפקיד האדם הוא לבוא ולתקן, אז כל פעם כשנגיד בן אדם, מיד יקפוץ לנו לראש המושג. וככל שנדבר עליו יותר, זה יהיה המושג אצלנו. ולכן חייב לאדם שיהיה עומק נפשי, כאשר הוא רוצה להתייחס אל החיים, אל השיחה, אל מה שהוא קורא, ביותר עמקות. ולכן חשוב לקרוא את המושגים האלה, גם אם לא זוכרים את כל המילים שאמרנו על הדברים, הם מייצרים איזשהו עומק נפשי לדברים, וכמובן שאם אדם זוכר גם את הפירושים, אז זה טוב יותר. אז עד כאן היום, תודה רבה. סליחות, תשע"ג, אנחנו ממשיכים את המאמר שנקרא ביאור על הסליחות. הוא כמובן ביאור חלקי, כי יש הרבה מה לדבר על הסליחות, רק כדי שיהיה לנו קצת מושג על מה מדברים. התחלנו לדבר רק על הפסוק הראשון, שאנחנו אומרים, בן אדם מלך נרדם, קום קירה בתחלונים, שפוך שיחה דרוס סליחה מאדון האדונים.
רחץ אותר ואל תאחר בטרם ימים פונים, ומהרה רוץ לעזרה לפני שוכן מעונים, ששם אנחנו נמצאים. נחזור שוב על מהרה רוץ לעזרה, ונאמר שאדם צריך לראות שהוא זקוק לעזרת הבורא, כפי הכתוב בקידושין דף למד, עמוד ב', אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. ולעניין העזרה, בית היבטים. היבט א', מצד עבודת האדם, כדי שלא יחוש גאווה כאשר משיג דבר מה, בבחינת לי יורי ואני עשיתיני. כי ברגע שאדם משיג משהו מצד עצמו, יכול הוא להתנתק לכאורה מהבורא ולומר, הדבר הוא שלי, אני גרמתי לו, ואז גורמים לו להצטרך את הבורא. ואז, בכך שהוא תמיד צריך את הבורא, הוא לא יכול להיות נבדל ועצמאי. לכאורה לא נותנים לאדם להיות עצמאי, ובזה שלא נותנים לו להיות עצמאי, זה עוזר לו. והבית הבית הוא, שיש להבין שכוח הנברא קטן מכוח הבורא. זה מצד מציאות. היות ואת הרצון לקבל הנבחן ליצר הרע שבאדם, מתן הבורא יתברך. והצורה שבאמנת להשפיע, שיהיה התיקון הנצרך ליצר הרע, צריכה להירקם על ידי הנברא. אותה צורה שבאמנת להשפיע צריכה להירקם על ידי הנברא. והיות ואין כוח הנברא גדול ככוח הבורא, כן תמיד יצטרכו את עזרת הבורא. כי זו תנועה מתמדת. בקשת עזרה יכולה להתאפס כאנוכיות ועצלות לכאורה. כי אם אתה אומר שתמיד אני צריך את הבורא, אז אני אבקש ממנו, אז לכאורה אנוכיות. למה אני צריך לבקש ממנו? אני אעשה לבד. אני מבקש שהבורא צריך לעשות העבודה עבורנו, אבל אין הדבר כך, זה לא אנוכיות. בקשת העזרה אינה באה מתוך עצלות, אלא מתוך השתוקקות אמיתית לדבקות בבורא. מתוך ההבנה של גדלות הבורא, לעומת קטנותנו אנו, וזה נקרא מן שפלות או מן ההבנה שהכלל הוא החשוב, ומבקשים עזרה מהכלל בשביל הדבקות בכלל, ולכן זה עניין שונה לחלוטין. לפני שוכן מעונים. שוכן מעונים הוא כינוי לבורא יתברך הנמצא ברקיע, שידוע שאחד משבעת שמות הרקיעים הוא מבחינת מעון. יש שמות נוספים לרקיע, שם נקראים וילון, רקיע, שחקים, זבול, מעון, מכון וערבות. וזה שנקרא שוכן מעונים. מכנים אנו אותו שוכן על שם השכינה הרצויה, שהיא הקשר בין הבורא לנברא. ובכך מבטאים אנו שוב את רצוננו לקשר. מפשע וגם רשע. פשע הוא קבלת השפע כאשר אין כלים ראויים לקבלו. ורשע הוא בחינת גאווה של החשבה עצמית, עד כדי שנמצאים במדור נפרד מהבורא יתברך ולא קרובים אליו. מהנוכחיות וגאווה הזו מבקש הפייטן מהאדם לברוח, כי אלו שיביאו אסון על האדם, והוא שאומר ברח, ופחד מהאסונים. האסון הגדול ביותר היכול להתרחש לאדם הוא הניתוק מהבורא שהוא נותן החיים. היות ופשע ורשע שם כנגד אנוכיות וגאווה מנתקים את האדם מהבורא, על כן צריך האדם לעורר עצמו לברוח מהם. באופן טבעי, אין אדם רוצה להתקרב למקום סכנה,
שהיא מוגדרת כביטול, כמקום של ביטול האמונה. שכן הצלה מאותה סכנה היא בבחינת צילה דמאמנותה. הצל מוגדר כאמונה היות והוא הסכמה לוותר על האור תמורת הקשר עם נותן האור. בעוד שצל פחד הוא הפחד שלו יקבל את התענוג. הבריחה והיראה מהאסון היא יראת הרוממות, שמוגדרת בגין דעי הוא רב השליט, כפי שמביא בעל רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, בהקדמת ספר הזוהר באות קוף צעדי. אין היראה שורש אמיתי ואם היא פחד על הבחינות הפרטיות, הן של העולם הזה והן של העולם הבא. רק היראה בגין דה, מכיוון שהבורא הוא גדול והוא כלל, ואני כפרט רוצה להתכלל, רוצה להיות כפוף לאותו כלל ולהידבק בו, היא היראה הנכונה. לכן מעורר הכתוב את האדם ליראת הרוממות. אנא שאל לשמך יודעי ישראל הנאמנים. פונה האדם לבורא יתברך, יודע שמו, דהיינו המחובר לשמו, שידיעה לבחינת התחברות, כפי המובן בפסוק, והאדם ידע את חווה אשתו, בפרשית ד' פסוק א', וכן ואיש לא ידע, ועוד שנקראים ישראל בבחינת שכל רצונם הוא ישר כל, וכן נאמנים דהיינו בעלי אמונה שהיא הקשר בין הבורא לנברא, שהיא הבסיס לקשר בין הבורא לנברא, לא הקשר אלא הבסיס לקשר בין הבורא לנברא. הפנייה של הנברא לבורא היא מתוך נקודת האמת שלו. מבחינת יודעי שמי ישראל הנאמנים, יודע שמך ישראל הנאמנים, הם נקודות החוזקה של צד היהודי שבאדם. ומשם צריך האדם לפנות אל הבורא, ולא מנקודת החולשה, למרות שמכירה. השילוב של בית המרכיבים, שהם, לא של אלא שהם, ידיעת הרשע והפשע והבריחה מהם, ויחד עם זאת, פנייה מתוך נקודת האמת האמונית של האדם, שהיא נקודת חוזקה, היא זו שמקרבת את לב האדם אל הבורא יתברך. עמוד כגבר והתגבר. נקודה זו בסליחות היא עקרונית ביותר. האדם צריך לבקש סליחה לא מתוך מסכנות ולא מתוך חולשה, אלא מתוך עוצמה וגבורה. ישנה הרגשה לאדם שכאשר הוא חלש, אז הוא יכול לחדש את הברית. אחרי יהודי יקר בנפשך פנימה, האם היית, האם היית מוכן לסלוח למי שבא אליך ואומר לך
שמתוך חולשה הוא פגם בקשר איתך, וכן שלא יהיה לו כוח שלא לפגום שוב, כי הוא חלש, היות והוא חלש. שהוא חלש עד כדי, לא צריך להוסיף שהוא חלש כי זה מופיע אחר כך, שהוא חלש עד כדי שוודאי שיפגוד שוב בקשר האמוני. כיצד אפשר לשלוח לאדם כזה? שבא אליך ואומר לך, תסלח לי כי אני חלש. אבל אם היה בא ואומר, תסלח לי, כי מתוך מה שפגמתי, זה חיזק אותי ועכשיו אני לא אפגום, אז הסליחה שלו יכולה להתקבל. אבל אם הוא אומר, תראה, מה לעשות? אני כזה חלש שתמיד פוגם, איך אני אסלח לו? על מה אני אסלח? הרי הוא יבגוד בי גם בפעם הבאה. חשוב על ילד שרוצה לשנס מותניים ולהיות תלמיד טוב לאחר שפגם מעט בלימודיו. האם לא היינו מצפים שיבוא עם כוח של גבורה ויאמר, אני יכול להשתפר, אני רוצה להשתפר, אני אגלה מתוכי כוח של גבורה כדי לעשות את הדברים כראוי. הבקשה מתוך הרפיסות היא בקשה שאינה אמיתית, ואינה אמינה ורצויה לפני הבורא יתברך. עמוד כגבר והתגבר, גבר מלשון גבורה, מידה של עזות כלפי הקליפה. עזות זו מכריחה את האדם להילחם, לא להיות קנוע לקליפה. תעצומות נפש יכול לקבל מהתורה הקדושה מפרשת כי תצא. כפי הכתוב, כי תצא למלחמה על אויבך. וניתנו השם אלוקיך בידיך. כך כתוב בדברים כ"א, פסוק י', בדיוק פרשת השבוע שלנו. מפרש הזוהר הקדוש, אם תצא למלחמה, אז השם ייתן את האויב שהוא יצר רע בידיך. נקודה. בלי וב. זוהי הבטחה מהתורה הקדושה. אך גם מעבר לכך, על האדם לדעת, פסיק, שאם הבורא נתן לו משימה, ודאי שאפשר לעמוד בה. צריך להאמין שאתה יכול לאהוב את השם. מוזרה ואפילו מביכה היא האמרה שאפשר לאהוב את השם. וכי שכנוע לכך אנו צריכים. האין הדבר ברור שניתן לאהוב את הישות הנצחית? כיצד סומק של בושה אינו מציף את פנינו מעצם המחשבה שיש לנו ספק ביכולתנו לאהוב את השם? אין לנו נסמכים על גדלות ויכולת אהבתנו אנו, אלא על גדלות השם, שוודאי מתוך שקטן להתבטל בפני גדול, תהיה בנו יראת הרוממות האינסופית כלפי הבורא יתברך, שצריכה להביא לאהבה שלמה. על כן יהודי יקר, עמוד כגבר ולא כרופס. הרגש בנפשך, אני הולך לנצח ויהי מה. זה נקודה מאוד חשובה. יש משום מה תפיסה אצל בני אדם שאם הם מסכנים, אז ירחמו עליהם יותר. הקדוש ברוך הוא לא מרחם על מסכנים. רק מסכן שתופס את המסכנות כלא הייתה לאמונה, אני מתגבר כדי לייצר אותה. אבל אם אתה לא בא כגבר, אתה בא כתולעת, על תולעות הם לא מרחמים. אסור לאכול תולעים. אבל אם בן אדם חלש, למה יש לנו טבע כזה שאנחנו מרחמים על ילדים קטנים שהם חלשים? ואם מישהו חזק ולא מצליח, אז אנחנו מרגישים שמגיע לו. היית חזק ולא עשית. אלא שיש הבדל בין זמן הפגימה לבין התשובה. התשובה צריכה להיות מתוך מוכנות של מסירות נפש. תוסיף את זה. בקשת הסליחה צריכה להיות מתוך, לא שם. בקשת הסליחה צריכה להיות מתוך מוכנות של מסירות נפש. אין מסירות נפש מתוך מסכנות, אלא מתוך גבורה עילה. קשר אמיתי נקנה על ידי כך שאדם מוכן לוותר על עצמו ולא מתוך כך שרוצה והוא מבקש שיתנו לו עוד
אור למסכנות שלו. מסכן וחלש אינו יכול להתחבר. בעל אמונה וחזק יכול להתחבר ולאהוב. על כן כל אדם מתוך החטא צריך להתחזק יותר עם נקודת האמת שבו מפעמת בקרבו, ואם כך יבוא לבקש סליחה, ודאי תתקבל. המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אבל בנים. יש בנו את הביטחון שהבורא יתברך ירחם עלינו כפי שאב מרחם על בנו. גם אם אנו רואים שיש בנו סבל ואיסורים, מבינים אנו שהם לטובתנו, אך מבקשים אנו מהבורא שיראה אותנו כבנים. תכונת הבן היא שהוא אוהב את אביו. יש להבדיל בין עבודת העבד לבין עבודת הבן. עבודת הבן כלפי אביו מחויבת היא, והוא אינו דורש שכר עבור עבודתו. עבודת העבד היא על מנת לקבל שכר. מבקשים אנו לומר לבורא יתברך, רוצים אנו לעבוד אותך כבנים אוהבים, ולא על מנת לקבל שכר. מבקשים אנו להדגיש את הקשר והאהבה בינינו, ולכן באופן הזה אנו פונים אליך. נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. חיפוש הוא מלשון חופש. אדם צריך להיות חופשי מתאהבותיו כדי שיוכל לחפש ולמצוא את האמת. בהיות האדם נתון לתאהבותיו, השופט שבו אינו משוחד, ועל כן אינו יכול לראות את האמת ולבטח לא להגיע אליה. דרך היא האמצעי המקשר בינינו לבין הבורא יתברך. זה כדי להסביר מה זה נחפשה דרכנו. היא התורה הקדושה, ומבחינה נפשית היא יראת הרוממות. ברור לו לאדם שמה שצריך לחפש זה את הדרך. האדם מחפש דבר שקיים ולא צריך להמציא אותה. די לו שיהיה משוחרר מהרצון העצמי שלו, מהאנוכיות והגרבה שלו, ואז ודאי שתתגלה לו האמת ותיראה לו הדרך. אך ודאי שמעל פני השטח אין יכולה להיראות, ועל כן אומר ונחקורה, שהחקירה היא הידיעה מה לפני ומה אחרי. לראות את הדברים שמתחת לפני השטח, את הסיבות הגורמות לדברים, ולא להיות נתונים לקליפה המבקשת לראות את הדברים רק מבחוץ. אז ודאי שנוכל לשוב אליך, שהיא התשובה האמיתית של האדם להשיב את ההי משם הוויה אל אביו. כדי ליצור שוב את השם השלם של הבורא יתברך, שהוא נותן את השלמות הרצויה. כי ימינך פשוטה לקבל שווים. ימין הוא מלשון אמונה, ועל כן נסמכים אנו על בחינת הימין ועל בחינת האמונה. האם שמאלו של הבורא יתברך אינה פשוטה לקבל שווים? התשובה היא שהאמונה היא המקשרת ולא השמאל. בבחינת שמאל דוחה וימין מקרבת. ועל כן מדגיש האדם שהקשר אינו בכך שהוא יקבל, אלא בכך שתיווצר אמונה. ועל כן הבקשה הראויה לכל אורך הדרך היא לייצר אמונה ולא קבלה של טובת הנאה. המשך הסליחות. מפת קוצר היריעה אין כאן המקום לפרש את כל הסליחות, אם כי ראוי היה שכל אחד יתבונן על הדברים הנאמרים וכוונת הלב הראויה לכל הסליחות, אך להביא את עיקרי הדברים בהמשך ולא מילה במילה כפי שעשינו עד כה. הפירוש שנתנו עד כה מהווה את הבסיס האמיתי דרכו צריך לראות את הסליחות. דהיינו, בקשה ליצירה חדשה של הקשר האמוני עם הבורא יתברך מתוך ראייה של הקשל שאנו יצרנו, ויחד עם זאת בקשה אמיתית מתוך גבורה לחדש את הקשר האמוני עם הבורא יתברך. תחנון וי' ג' מידות. י' ג' המידות בעיקרן הן בחינות של נתיבים המעבירים את האורות העליונים מהמוח אל הלב.
המורים הם לעבוד את הצינורות ממוח החוכמה שבראש ארי חנפין, שהוא בריח התיכון של עולם הצילות, אל זעיר אנפין שהוא שורש האדם, וכן גם מבחינת הגוף של עולם הצילות. מה? תיקן. אנשי אמונה עבדו. מסודר על פי א' ב' בבחינת קו ימין. תמנו מרעות, תשש כוחנו מצרות, מסודר על פי תשרק, כנגד קו שמאל. אלוקנו ולוקי אבותינו מסודר לפי סדר אטבש, שהוא כנגד קו אמצעי. לכן גם היו ג' מידות מסודרות על פי ימין, שמאל ואמצע. הווידוי הוא ירידה שבדרך כלל פועלים אותה לאחר תפילת 18, היות ויש בנו מספיק כוח פסיק כדי לרדת לקליפות ולעלות משם. לאחר תעצמות הנפש של י"ג המידות יורדים אנו לקליפות כדי להוציא משם את הניצוצות. נרחיב על כך בעניין הווידוי של יום הכיפורים, וגם יש מאמר מיוחד על י"ג מידות ששם הרחבנו את כל ההבנה בי"ג מידות. להשם אלוקנו הרחמים והסליחות כי חטאנו לו, להשם אלוקנו הרחמים והסליחות כי מרדנו בו. מוזרה היא ההתניה כי חטאנו לו וכן כי מרדנו בו. האם בשל כך לא נתונים הרחמים והסליחות? התשובה היא שכן, שהרי רק מהשותף שאיתו אנו צריכים לייצר קשר צריכים לבקש את הסליחה. רק הוא יכול לסלוח, והתיקון הראוי לכך הוא לחדש את הקשר האמוני איתו בבחינת שמה ישראל, השם אלוקנו השם אחד, שאומרים מיד לאחר מכן, שהיא מבחינת האמונה מבטאת את יראת הרוממות. לכן הדגש היא לא ובו, כי חטאנו לא, לכן ממנו אנחנו מבקשים את הסליחה, כי מרדנו בו, לכן ממנו מבקשים את הסליחה, כי אם היינו מורדים במשהו אחר, אז הסליחה היא לא מאיתנו, היא ממנו על הקשר. עננו אלוקי אבינו, אלוקי אברהם עננו, עננו פחד יצחק עננו וכו'. מעוררים אנו את האבות ואת המרכבות הקדושות, שם השורשים הפנימיים שבכל יהודי, שם אבני היסוד של בנייה אמיתית ונכונה של הקשר עם הבורא יתברך. לאחר מכן שוב מבקשים את הסליחה בפיוט אדון הסליחות, בהגדלת ורוממות השם יתברך בינינו, וכן בהמשך הפיוט הנוגע לעקדת יצחק, מביא אל לב האדם עם רגש עמוק את ההתמסרות וגבורתו של יצחק אבינו בקשר אמוני והתקללות באברהם אבינו. ויחד עובדים את השם יתברך ומעוררים את מציאות לדעת רבקה, כדי שממנה יוכל להיוולד יעקב אבינו, שהוא מבחינת קו אמצעי היוצר קשר של אמת עם הבורא יתברך. זה הכל נכתב בקיצור מאוד. שומר ישראל בתקיעת שופר, מסיימים לנו את הסליחות בבחינת שומר ישראל ובתקיעת שופר, המעוררת את לב האדם לחבר בין התקיעה הראשונה שהיא הימין הקופה ועוקדת את התרועה והשברים שהם קו שמאל, ומאחדת אותם בתקיעה האחרונה שהיא הקו אמצעי. והכל מוקדש לקשר האמוני המתחדש בין היהודי לבין הבורא. סיכום. אמירת הסליחות בנויה באופן שבו היא יכולה לעורר את נפש האדם ולהפעימה, כדי שתתעורר הנקודה הפנימית המבקשת קשר מחודש עם הבורא יתברך. הסליחה כוללת הודעה ברורה לנקודה והפגמנו, והבנה שהקשר עם הבורא הוא זה שנפגם ועלינו לחדשו. גדלות הבורא יתברך חייבת להיות הבסיס לרצון לקשר, שהיא בבחינת יראת הרוממות היוצרת את הברית בין הנברא לבורא. בכל תנועה נפשית שעושה האדם בכלל ובסליחות בפרט, עליו לייצר שני מרכיבים עיקריים, יראה ואהבה המשולים לרימון ופעמון, רעדה שתזיז את האדם ממקומו על ידי ראיית החיסרון והצורך לסגת ממנו, ופעימת הלב המשתוקק להגיע לבחינה המבוקשת, דהיינו אהבת השם. בסליחות העירה היא מהפגימה בקשר והרחוק מהבורא.
פעימת הלב צריכה להיות השתוקקות לקשר. עדיין לא בנינו אהבה. אנו מכינים את עצמנו לקראת ראש השנה, כדי שכאשר נבוא לבית דין של מעלה, ונשאל, או ניקוד או יוד אחרי הנון, ונשאל, באיזה ספר רוצים אנו להיכתב? דיינו איזה סוג של קשר רוצים אנו עם הבורא? צדיקים, רשעים או בינונים? לא נוכל אז לשקר בבית דין של מעלה, שהרי אין מבקשים מהאדם מענה לשון. לב האדם הוא הנבדק, נפש האדם היא הנבדקת על פי ההתפעמות שקיימת בה, הן הפנימית הלא מודעת והן המורגשת שהיא מודעת לאדם. הסליחות נועדו להכין את האדם לרצות לרשום עצמו בספר של צדיקים. כפי מבחינת ההכנה, כך יוכל להיות נכון לראש השנה. טוב, אז עד כאן היום. תודה רבה.